ביקשו ממני כמה פעמים לדבר על גרושים וגרושות. אני אומר לכם את האמת, אני שואל את עצמי, למה לא דיברתי על זה עד עכשיו? זה, כי זה כואב לי, זה נקודה כל כך כואבת לי. אני רואה את הכאב של יש לגרושים ולגרושות, וזה כל מקום שאני מגיע בארץ, אחרי ההרצאה, מחכות, מחכים, נשים, גברים, אחרי, ליד האוטו, הרב, אני גרושה 9 שנים, לא הולך לי, אני מגדלת ילדים לבד, אני חד הורית, אני כך. וזה כואב לי, כי אני יודע שאת הכאב שלהם. אבל בואו נחשוב רגע, בבקשה, כל הגברים, הגברים הגרושים והנשים הגרושות. זה לא נעים מה שקרה, בוודאי שזה לא נעים. אבל יש לכם החלטה. או שאת חיה את העבר שלך. מה היה לי בבית? וזו אחת הסיבות שהן כל כך סובלות ולא יכולות להקים זוגיות חדשה. הם עדיין לא הצליחו להתנתק מהזוגיות הקודמת. היא יום יום יושבת וחושבת איך היו הניסויים שלה כשבעלה היה בבית. איך הוא היה בא, אומר לה שלום, עוזר לה פה ועוזר לה שם. איך היו החיים שלה? וכמובן כרגע אין לה את זה. עצבות נורא נכנסת בלב. אכזבה. וזו המילה. אכזבה. אותו דבר הגבר שהולך לישון לבד. או אצל אמא שלו, אצל ההורים שלו. והוא כל הזמן משחזר את אותם רגעים שבה הוא בא הביתה ואשתו שלום וילדים וכולם ביחד, שבת אחים גם יחד. ופתאום הוא מתעורר במציאות שלו ושוב פעם ממלא אותו אכזבה. הסיבה היא מתחילה בזה שהוא חי את העבר והעבר נגמר. העבר נגמר, ואני אגיד לכם משהו. זה ההרצאה שלי בעצם. בסופו של דבר, האדם הגדול ביותר בעולם זה האדם שיודע שמה שיש לך בעולם זה הכי טוב בעולם בשבילך. האכזבות נובעות כתוצאה מחוסר תובנה פשוטה. כמו ילד קטן שלא מבין שאבא החליט לא לתת לך לעבור. יש בחורים שרוצים ללכת לפנימיה ואבא אומר לא, כי הוא לא יודע מה זה פנימיה. הוא לא יודע כמה החיים קשים לא ליד אמא. אבל הוא כונס על אבא שלו, למה לא נתת ללכת לפנימיה? אבל כולנו מבינים, אבא מחפש את טובתך. אכזבות נובעות כתוצאה מזה שאנחנו לא נכנעים בפני ההבנה הפשוטה, שכל מה שהשם עשה בעולם בשבילנו, בחיים שלנו, זה טובה מוחלטת. אל תחיו את העבר. אם אלוקים אמר לך לא, וסיים את הקשר הזה עם אשתך, תמשיך הלאה, זה הכי טוב בשבילך בחיים. אתה לא מבין, גם אני לא מבין. מי שחושב בעולם הזה, שהוא יכול לרדת לדעתו של בורא עולם יודע תעלומות, הוא הטיפש מספר אחד בעולם.